יחלקו לכם כאן שני גרפים שביקשתי להעביר. וצהריים טובים. אז ככה, אני אדבר באמת על מודלים של קבלת החלטות בקבוצה, יישומים לממשלות ישראל. ב-2016 פרסמתי ספר בהוצאת סטנפורד יוניברסיטי פרס, נקרא פוליטינג סינדרום, שמדבר על קבלת החלטות בקבוצה, יחד עם קרלי ויין. ובספר הזה, למעשה, הצגנו שלושה מודלים לקבלת החלטות בקבוצה. זה יכול להיות בקבינט הישראלי, זה יכול להיות ב-National Security Council, זה יכול להיות במועצת הביטחון, יכול להיות למעשה בכל קבוצה. גם בקבוצה עסקית, אגב, ב-R&D, במרקטינג, whatever. שלושת המודלים האלה, הם למעשה, פרסנו אותם על רצף ממאוד קוהרנטי, מאוד קונפורמי, למשהו שהוא מאוד מאוד פלורליסטי. אז בואו אני אסביר. מצד אחד יש את המודל החדש שלנו שנקרא פוליטינק. זה איזשהו פלורליטי של עמדות, ויכוחים, אי הסכמות, סינדולים הדדיים, איך קוראים לזה, הדלפות וכולי. ממש סמטוחה שלמה של אי הסכמות. זה מצד אחד, זה המודל של הפוליטינג. מצד שני, על הרצף, מהצד השני, הנגדי, הוא המודל הידוע של גרופתינג, של חשיבת יחד, שבה מתקבלות החלטות, בדרך כלל לא מאתגרים את מי שמוביל את ההחלטה, אין שם ויכוחים, מי יודע מה, הקונספציה של יום כיפור, זאת אומרת, זה גרם לקבלת החלטות של חשיבת יחד, תכף אני אסביר, על ההחלטות השונות של ממשלת ישראל לפי המודלים הללו. המודל השלישי נקרא קונדייב, זה איזשהו חזון משותף, אג'נדה משותפת, אבל יש הבדלי דעה ויש פלורליטי של איך לבצע את זה. אוקיי, בספר יש שם סדרה גדולה מאוד של ניתוח של הרבה מאוד החלטות של ארצות הברית במזרח התיכון. וגם שני דוקטורנטים, אמנון סופרין וגם קייסי בר, שני דוקטורנטים שסיימו דוקטורט אצלי באוניברסיטה העברית, ניתחו הרבה מאוד החלטות בדיזרטציה שלהם. אז הקונדייב זה איזשהו מודל אחר, שהוא בין גרופתינק לבין פוליתינק, יש איזשהו עמדה או חזון משותף, אבל יש ויכוח די טבעי. של החברים בקבוצת ההחלטה. עכשיו, בואו נעבור רגע על הגרף השני, שהוא קבלת החלטות בממשלות ישראל. אז יש את כולם יודעים שהיה גרופתינק לקראת יום כיפור, סבירות נמוכה, אי אפשר היה כמעט לאתגר למרות סימנים המעידים הרבים, אוקיי? אי אפשר היה לאתגר את מקבלי ההחלטות, וכולם יודעים את הדבר הזה. במאמר שפרסמתי עם סטודנט מצטיין מפה, איתי שניידרמן, ב-European Journal of International Studies, וגם בקיצור שלו במערכות, הראינו שבבוקר של השישי באוקטובר, היום של פריצת המלחמה, למעשה זה השתנה מגרופתינק לפוליטינק. מה הכוונה? עד אז היה כולם חשיבה פחות או יותר שלא תהיה מלחמה, והסימנים המעידים לא החשיבו אותם, למרות שממש ממש סקנדל. אבל בבוקר, ב-4 בבוקר מתקבלת ידיעה, זאת אומרת, התקבלה קודם עד שהוא עברה למקבלי החלטות, ואז התחלק לשתי תתי קבוצות בקבוצת ההחלטה. מצד אחד דיין וזהירה, מצד שני, הרמטכ"ל דדו, צבי צור, קבוצה מאוד קטנה. זאת אומרת, קבוצת ההחלטה התפלגה לשתי קבוצות, כאשר יש ויכוח רציני ביותר על שתי סוגיות. הקריאה לגייס את המילואים, שלמעשה הרמטכ"ל ביקש, דרש,
בחנו את ועדת הגרנות, את הפרוטוקולים, דרש 200,000, דיין לא אישר לו, בסוף גולדה עשתה איזו פשרה מסוימת, וגם למעשה דדו רצה לתקוף, לעשות פריאמטיב אטאק, כמו שאתם יודעים, בסוריה, הוא בהתחלה גם רצה במצרים, ודיין לא הסכים. כלומר, היה, זה נכון, וכולם אומרים את זה, היה גרופטינג, אוקיי, היה קונספציה. מה שאנחנו אומרים, ב-4 בבוקר, כשהרמטכ"ל ביקש ממפקד חיל האוויר, פלד, לגייס את כל מערך חיל האוויר, הייתה שם פילוג בתוך קבוצת ההחלטה המצומצמת, לשתי תתי קבוצות. אמנון סופרין, שכאמור היה, סיים אצלי דוקטורט, רובכם בוודאי מכירים אותו, הוא ניתח גם את אנטבה, ההחלטה על אנטבה, שכמובן גם שם היה פוליטינג בקבלת ההחלטות. אנחנו עם משאל ומורג עשינו ניתוח של ישראל בקמפ דיוויד, גם שם. יושב כאן חברי עובד יחזקאל, שהיה בהחלטה על הסקנד לבנון וור, ההחלטה על פריצת המלחמה, ושם היה גרופטינג, היה אתגור מינימלי, היה אתגור, אבל אתגור מינימלי של ההחלטה. ההחלטה הגדולה לא לתקוף באיראן, אוקיי, ב-2012, היה בפירוש פוליטינג, תחשבו על זה שנתניהו וברק העדיפו לתקוף, ואילו, יש לנו מזכיר הממשלה פה, יש לנו שלושה. הוא היה מזכיר ב-2012. ואז יש לנו גם את חבר הכנסת שעבר האוזר כאן, והייתה החלטה, היה פילוג בקבוצת ההחלטה בין ביבי וברק מצד אחד, ובין הדרג הצבאי, גם הרמטכ"ל, גם ראש המוסד וכולי, היו נגד. אז זה בפירוש דוגמה של פוליטינג. אגב, גם בקבינט, בהחלטה, היו הרי יעלון ושטיינית, זה הצביעו נגד ואחרים בעד, שגם לא היה רוב שם בדיוק. אז על כל פנים, דוגמה מצוינת לפוליטינג, אוקיי? Plurality of opinions, תתי קבוצות בתוך אפילו קבוצת קטנה. זה החידוש התיאורטי כאן. אחר כך בא ג'ון קרי לארץ עם רעיון לקדם את המסע ומתן מול הפלסטינים, וגם שם היה פוליטינג, יש לנו גם מאמר על זה, אבל גם לטובי גרין מאוניברסיטת בר אילן, התחילו כבר לנתח את ההחלטות ברחבי העולם עם המודל הזה, ובצוק איתן סופרין ניתח את זה, ברור שהיה פוליטינג, אפילו היו הדלפות מתוך ישיבות הקבינט, המצגת הידועה, חילופי דברים, ויכוחים, שאפילו זלגו החוצה. ודוגמה לקונדייב, לדעתי, אבל לא התעמקתי יותר מדי, לפי דעתי דווקא ב-2022 ההחלטה על לבנון, על הסכם הגז עם לבנון. כאשר בקונדייב אתה מקבל, יש איזו מטרה מסוימת, אתה עושה סוליסיטיישן, מבקש אינפוט להחלטה, מגורמים שונים, מגופים שונים וזה, וככה מתקבלת ההחלטה. כלומר, יש לנו כאן לפחות שלושה מודלים שנעים מאוד הומוגני למאוד פלורליסטי, אוקיי? בגדול. עכשיו, אנחנו אומרים גם, ואני לא ארחיב כי אין לי הרבה זמן, שיש גם כל הסיפור הזה של זה extreme points, זאת אומרת, אם אתה מסתכל על הרצף שיש לפניכם, אתם תראו מצד אחד לשני, אבל יש גם קונפיגורציות של דינמיות, דינמיקה בתוך קבוצת ההחלטה שהן אחרות. אז למשל, יש לך שכמעט כל הסימפטומים קיימים, אבל לא קיימים. קולין פאוול כן התנגד להחלטה של ג'ורג' בוש הבן. על עיראק זה לא היה כל כך משמעותי, אבל אי אפשר להגיד שהיה שם גרופטינג במיליון אחוז. ואנחנו קוראים לדברים האלה קוואזי גרופטינג, קוואזי פוליטינג, קוואזי
קונדייב. אוקיי, עכשיו, ולכן הרצף, חבל שאין לי כאן במצגת, הרצף לא רק שהולך מגרופטינג לפוליטינג, אלא באמצע יש את הכל הקוואזי, קוואזי פוליטינג, קוואזי קונדייב, leaning towards grouping, quasi-condive, leaning towards polythink, quasi-polythink ו-polythink. זאת אומרת, זה יותר מורכב. אבל זה נותן על הרצף הזה, נותן לך את כל הקונפיגורציות של הדינמיקה של בתוך קבוצות ההחלטה. שזה, לפי דעתי, מעניין. וממה זה נגרם? זה נגרם מחמש, יש חמש סיבות לזה. אני ממש רק אגיד במספר מילים. קודם כל פוליטיקה. אם יש לך הרבה מפלגות והן מיוצגות בקבינט, אז יש את המתיחויות האלה ואת העמדות הרבה פעמים הסותרות. אחד, יש את ההסבר הבירוקרטי. כאשר ה-National Security Council נותן עמדה, והפנטגון, וה-CIA, ומשרד החוץ בארצות הברית, והבית הלבן, אז הרבה פעמים כל אחד מביא את האג'נדה ואת העמדה של הארגון שלו. כנ"ל בישראל, אמן מביא את הכיוון שלו, והמוסד את שלו, צה"ל, הדרג המדיני, לפעמים משרד החוץ עם אינפוט יחסית קטן, אבל ההשפעות האלה של כל אחד, זה היה מאוד בולט אגב בקמפ דיוויד של, של, של ברק, אנחנו תיעדנו את זה, עשינו רעיונות עם כל הנציגים שהיו שם, זה היה מאוד בולט שכל אחד הביא את העמדה של הארגון שלו. סיבה אחרת, זו הסיבה האידיאולוגית. יש לך ניצים ויש לך יונים הרבה פעמים, והחיבורים האלה יוצרים גם, איך קוראים לזה, divisions, מחלוקות בתוך הקבינט. יש גם את הסיפור של management style, של למשל מנהיג ששומר את זה לעצמו, לעומת כזה שמעציל לאחרים. אז יש את ההבדל הזה גם כן. הנקודה האחרונה היא, מי קובע למעשה את האג'נדה בגרופ דליבריישנס בקבינט למשל, לפי שלושת המודלים האלה. אז ככה, אנחנו טוענים שבפוליטינג זה המנהיג, בדרך כלל מנהיג חריזמטי או לפחות משפיען, אוקיי? אבל הלידר, הוא סט זה אג'נדה. אז זה חשוב, זה חשוב ל... לעובד עכשיו בבית הנשיא. In the Condive model, זה הלידר, אמנם הלידר, אבל שמקבל את האינפוט מהגרופ ממברס, מהחברים בזה. זאת אומרת, solicit information מהגרופ מודל, מהגרופ ממברס, לאיזושהי התכנסות מסוימת להחלטה. ובפוליטינק אין single authority, זה בלגן. כל אחד מושך לכיוון שלו, אנחנו רואים את זה גם כיום. תודה רבה.